בשורה נשית חדשה יוצאת בימים אלה מהגליל. מרוחניות ועד אקטיביזם חברתי, משלום עם האדמה לשלום בין בני הדתות והתרבויות השונות, לכל אלו יש מקום חדש ושמו מבסוטה. איפה? בין אבירים לפסוטה. למה מבסוטה? כי אישה מבסוטה זה אומר שהיא מחוברת לייעוד שלה ושהיא יוצרת סביבה הרמוניה. וכשאנשים יעשו את זה ביחד ויצאו ויקחו גם אחריות על ההרמוניה במרחב הציבורי, אז יהיה שלום. למבסוטה יש שתי אמהות, כנרת גולן הוז, אשת תקשורת ורוח, ומאיה בולצמן, אשר מעצימה נשים ומפתחת קהילות מתוך אקטיביזם חברתי-פוליטי. בעצם קבוצה של נשים יהודיות וערביות, חשבנו מה לעשות, והקמנו את מרחב נשים, שבמהותו זה פלטפורמה מסוימת של נשים יהודיות וערביות, שבעצם מזמינות נשים אחרות לעשות מיזמים חברתיים. מי שהגו את השם הן הנשים של פסוטה ואבירים, אשר נפגשות פעמיים בשבוע במתנס בפסוטה לשחק כדורשת. זה המילה מבסוטה בערבית, זה שמח, כי אנחנו קודם כל מאוד מבסוטות ממה שאנחנו עושות. אנחנו מאבירים וגם מפסוטה, שזה שני כפרים שכנים, ערבים ויהודים, ודו קיום. והכל כיף וסבבה ובכיף. אתה מתחיל משהו טוב, מתחבר למישהו אחר שעושה משהו טוב, ודברים מתחברים ומתרחבים. אני אישית מפנטזת על גן דו-לשוני באבירים, שיהיה לפסוטה ואבירים. ואני יכולה להגיד לך שעוד כמה הורים מהיישוב גם היו שמחים לדבר כזה. ואני מסור חן בעיניי, אני באמת התקרבתי מאוד אליהם. המטרה היא בעיניי מטרה טובה. יש להם כוונות מאוד טובות, אז למה לי לא לעזור? אז מה יהיה במבסוטה? בשבתות נשים עושות שוק וטיולי משפחות בהדרכה משותפת בעברית ובערבית, סדנאות, עבודת אדמה, למידה משותפת ויצירה של חברה חדשה. עלי הד אל ארד, מה יסתחק אל חיית. זה משפט מתוך שיר של מחמוד ארווי שאומר שיש על האדמה הזאת מה ששווה לחיות בשבילו. מה ששווה לחיות בשבילו זה שלום, והמקום הזה נועד בדיוק לזה.